בערבית? פה. זה המריצה. נגיד מנאלי ודרמסלה, שעשינו את זה ביום שלם, זה המרחק. אוקיי? פשוט... קנה מידה. כזה. אז זה הקנה מידה של מה שאנחנו רואים פה, של מה שעברנו בעצם. עברנו חלק מאוד מאוד קטן יחסית להודו, אבל גם בתוך החלק הקטן הזה בעצם ראינו את הקצוות ואת השוני הגדול של כל מקום ואת האוכלוסייה השונה בכל מקום. וזהו, זה מי שרוצה יכול אחר כך לדעת ולהעתיק את הסימונים האלה, לראות איפה בדיוק היינו. סימנתי את זה. אני לקחתי ממך משקפת. אבל דרך אגב, הבן שלי ישר ראה לי איפה אנחנו נשים. ממש, אתם היית צמודה הייתי צמודה לתוכנית עם קצת תוספות. ממש, כן. חוץ מבמנאלי, שלא הלכנו לאיזה מקדש, לא נורא. שוברים את הראש בגלל השלג. אבל ככה מהודו, בעיקר כל מה שנאמר פה, את אלה. אלה כל הזמן הייתה שואלת, איפה עמליה, איפה עמליה, איפה עמליה, איזה אימא. בוקר ולהגיד שזה המון, זה דבר אחד, אישית מאוד נהניתי. אני חוזרת על מה שאמרתי הרבה פעמים, המשכתי קדימה ובשלטי היה מרתק, פתאום פרה, פתאום זה, אני ממש עוד שהוא מובן מאליו. מעבר לידע, אני חב. אז תודה לכל אחת מכם, וגם לעדינה, חברה שלי, שזה היה ממש הזדמנות ככה להכיר יותר מקרוב, ולך ממש ממש, תודה רבה. תודה. כמה בוקר אחד, מה אתה אומרת? ניסה להודו? היא אמרה שהיא לא הגיעה שהיא תגיד כן. אנחנו נוסעים לתל אביב. אני חושבת שהיא תגיד לא, אז אמרתי לו, נו בסדר, אז מתי נוסעים? וככה נוצר טיול, וזו שיושבת אגב בשולחן היא בלא בהאזנה. המון המון חוויות, שצריך באמת להקל אותן, אני חושבת שחלקן מאוד עמוקות ומאוד משפיעות. חלקן אנחנו אפילו לא מבינים עד כמה אנחנו לא מצליחים להאמין או להבהיר לעצמנו שאנחנו מוכנות להם באיזשהו מקום. אבל אני חושבת שזו חוויה בלתי רגילה. ועל הבנות... אותי, באמת, הפרט אותנו בצורה יצאת מגדר הרגיל, מהידע הנרחב שלך, מהרוגע, מהשלווה, זה תרם המון. כי זו הייתה בעצם השאלה, נכון? מהודו ראיתי שאנשים חיים באמת ברחוב, וזה כולנו ראינו. אבל היום באופן מיוחד, ככה, שהיה לי זמן ככה בשוק, הם פשוט אוכלים בחוץ, הם לא אוכלים בבית, זה נראה לי מה זה לאמץ את זה. אני כותבת לו, אני בטריפ, אין מה לתאר, אז הוא כותב לי, כי אמרתי לו, תשמע, כל מה שאתה רואה פה, כמה שאני יכולה לתאר, זה אתה לא יכול להבין את זה, אז שאתה לא חווה את זה. כי אתה באמת צריך להשתמש כאן בחמשת החושים שלנו, כי זה אחרת אי אפשר לקלוט, לספוג, להבין. אני מזיזה ככה את הווילון, ואני רואה שלג, יורד שלג, חשבתי אני בהגדה, בתוך הגדה, לא הבנתי בדיוק מה הולך שם. פעם הראשונה שאני רואה יורד שלג, מהודו, אני אומרת, אצלנו בארץ, הכל נורא מסוכן, הכל מאוד מסוכן, פה שום דבר לא מסוכן. קצת לשחרר. לזרום. אז זה מה שאני לוקחת מהודו, לשחרר. עכשיו איתך, אני הפכתי אס.אם.אס הביתה וסימסתי לבת שלי, אמא שלך עשתה טרק בהימאליה. פשוט מדהימה, באמת. גם תודה. וכמובן את הגרצייה הזאת. אימצה אותך. גם קשה אותי. זו מתנה שלי לעצמי לגיל 50. ואני כל כך מאושרת שלקחתי את זה. ים של תודה. כי בלעדייך לא הייתי עושה את הטרק. אין אפס. ואני מה זה מאושרת שעשיתי אותו. ממש. ים של תודה. ממש. של 108 חרובים, והמנטרה של אומני פאדין הום. מיד הבנו שיש לנו אמונה באשרם שלנו. באף חלפו שבועיים ימים, חוויה מרתקת שהצלחת להעביר לנו בנועם, באהבה, בידע רב שהעברת לנו לאורך הדרך, ובכל הפסקה דאגת לכל אחת מאיתנו, לצ'אי, ואנחנו נהנינו מהטעמים החדשים שסיגלנו,
ולא לשכח את המאמו, נן, טלי, צ'פטי וגם לימון ג'ינג'רלי. כל הכבוד לך. בכל הפסקה תרמנו את ממוננו להודו וקיבלנו בתמורה שלים ססגוניים, פליזים, תיקים ותכשיטים, מהם מאוד התלהבנו ונשבנו בקסמה של הפילוסופיה הבודהיסטית ובך ובכלים שהקנית לנו לתובנה פנימית, מדיטציה והסתכלות אחרת על החיים. וואו, יש עוד הרבה. לראות את השונה, לקבל ללא סייג דברים שייתכן שבתחילה נראו מוזרים, לכל אחד נשמה משלו. בסיום, פסק הדין הוחלט פה אחד שזכינו בך כאדם מיוחד, מדריכה בעלת כישורים אנושיים מקצועיים, עם הרבה שאר רוח, חשיבה פילוסופית, והיכולת להעביר חוויה מרתקת שנזרעה בליבנו ומפירותיה נמשיך ליהנות. עבורנו הטיול לא הסתיים, משוכנעות שנמשיך להיפגש וכבר מחכה מכתב בישראל. על החתום באהבה ונשיקות מעניין אנשים. תודה לך. האמת היא שזה נורא מרגש. את עכשיו תבכי לסיום, זה יכול להיות. תבכי עוד פעם. You want a napkin? אני חושבת שאני אמרתי לכם את זה כמה פעמים, אבל המקום הזה של קבוצה קטנה, של 10 נשים, יש בזה המון אינטימיות. והאינטימיות היא יכולה להיות מאוד מחבקת וכיפית, ויכולה גם לא. ומהיום הראשון זה היה לי מדהים לראות את הקליקות, את החיבורים, את המאמץ לפעמים, או את האי-מאמץ לפעמים. זה השוני והדמיון והביחד, לי זה היה מאוד מרגש להסתכל על זה. והכנתי מלא דברים שאפשר לעשות בערבים, אמרתי, הכל קורה לבד, לא צריך כלום. הכל קרה, והחיבורים היו נורא מהירים ומעניינים. ואני לוקחת מכל אחת מכן משהו אליי. שכל אחת היא אקזמפלר, אבל כל אחת כל כך מיוחדת וכל כך אחרת. זה חוויה, זה חוויה בפני עצמה הקבוצה. חוץ מהודו, שהיא חוויה אחת, הקבוצה היא חוויה אחרת, והקבוצה גם עושה את הודו, ומשנה את הראייה של מה שקורה בחוץ. אז זהו, אז תודה לכם. נמסטה. אני דסי בר דסי ג'מאנה. איזה חמודי, תקליטי את זה. פרדסי दिल तो पागल है, दिल दीवाना है, दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। पहली पहली बार मिलाता है यही, सीने में फिर आग लगाता है। धीरे धीरे प्यार सिखाता है यही, हंसाता है यही, यही रुलाता है। दिल तो पागल है।